גם אתה מכל זווית, ענבל, מה נהיה איתכם? תשמעו, אני מתחיל להילחץ, יש לי פחד קהל. 3, 4. יאללה. מתועד. כל הכבוד. שני. תפסתי אותך ממש יפה. מה זה, זה היה עניין עכשיו? אמרתי לך שאני לא זוכר איך עושים את זה. עוד אחד. עוד אחד. שאני זהרי מהעץ. היי, רגע. שהעץ יזהר ממני. לא, אני לא מצליח לתפוס את זה. נו, שני. תנועה על השתי ידיים. הוא לא תפס. אני לא תפסת. אתם צריכים להיות פה באמצע. בוא. אוקיי, דקה. הבנתי. לא, עדיין לא. עדיין לא? מתי? לא יודע, אני לא מצליח לתפוס את זה על שתי ידיים. טוב, יאללה. מה? 3, 4. 4. ו... רגע. תפסתי את שאני כמעט נופלת על התא. תלך ידיים. עד העץ וחזרה. עכשיו 2 ירדן. עם פליקפלק לאחור. ערבית פליקפלק, קדימה ירדן. הנה. בלי יד. רגע, תראו. ניסיתי לעשות גלגול, יצא לי שילוב.